יפה, תעשי. אמנון, אמנון, נו, יפה! אמנון, בחייה, אתה עושה לי, עושה לי בחייה. נו, רז. וואו, איזה פדיחה! פדיחה! זה דבר טבעי, רז. זה כל אחד זה קורה לו. אמנון, זה קרקת שלי. חמישה ימים איך? מה? תסבירי לנו. ואז מה זה קורה? מה הסימפטומים? הסימפטומים זה... קבוצת ילדים על הראש, זה הסימפטומים. לחץ, עצבים. ומה זה קשור למה שאת מחזיקה ביד? שזה מוציא ממני... זה מונע ממני לשאוב את זה לראש, שיהיה לי כאב ראש.